פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת פנחס, פותחת התורה בשכר ששילם הקדוש ברוך הוא לפנחס. פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנו את קנאתי בתוכם ולא כיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום. והייתה לו ולזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל. הזכרנו בשבוע שעבר את דבריו של בעל האור גדליה, הגאון רב גדליה שור, זכר צדיק לברכה, שאמר שהקדוש ברוך הוא הרי סילק את מידת הכעס, את מידת הזעם שיש לקדוש ברוך הוא בכל יום, שנאמר וקל זועם בכל יום. ובשעה שבלעם ניסה לקלל את ישראל, הקדוש ברוך הוא באותם ימים לא כעס, כמו שאמר בלעם הרשע, מה אקוב לא כבוא אל ומה אזום לא זעם השם. והיות והקדוש ברוך הוא לא תפעל את מידת הכעס שלו, היה העולם מלא ברחמים. והיות והעולם היה מלא ברחמים, זו הייתה הסיבה שיכל בלעם להחטיא את עם ישראל בחטא השיטים. והיות וכאן עשה פנחס מעשה, החזיר בחזרה בעצם פנחס בן אלעזר את הפחד מן הדין, כך אומר הגאון רב גדליה שור, ולכן שילם לו הקדוש ברוך הוא, היות והוא הכניס את היראה בעם ישראל בחזרה, ומאחר שהוא רב את ריבו של הקדוש ברוך הוא, זה מה שנאמר תחת אשר קינא לאלוקיו, הוא רב את ריבו של הקדוש ברוך הוא, וממילא הקדוש ברוך הוא שילם לו ברית כהונת עולם. במדרש רבה מביא המדרש את הפסוק חמת מלך מלאכי מוות ואיש חכם יכפרנה. מביא המדרש משל למה הדבר דומה? משל למלך שעבר במקום אחד וסיעה של נערים עברו שם, ואחד מהם קילל את המלך. אחד האנשים קילל את המלך. היות ואחד קילל את המלך, זה בעצם ביזיון גדול למלכות. נתמלא עליהם המלך חימה, המלך התמלא עליהם כעס. בא תושב אחד, אומר המדרש, בא אדם אחד שהיה ביניהם ונתן סתירה לאותו אחד שקילל את המלך. עבר שם אדם, סתר לאותו נער שקילל את המלך. שכחה חמתו של המלך, הכעס של המלך נרגע. כך אומר המדרש, משגרם לקדוש ברוך הוא שישוב חמתו, מי האיש הזה שגרם שהקדוש ברוך הוא יפסיק לכעוס על עם ישראל? זה פנחס בן אלעזר, לקיים מה שנאמר ואיש חכם יכפרנה. הלך פנחס במעשה של הריגת זמרי בן סלו וכוזבי בצור, הוא בעצם הסיר את מידת הכעס שהיה לקדוש ברוך הוא על עם ישראל, ובזכותו גם נעצרה המגפה. בחז"ל, בגמרא במסכת סנהדרין בדף פ"ב, אומרים חז"ל שבשעה שפנחס הרג את זמרי בן סלו, ביקשו מלאכי השרת לדוחפו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, הניחו לו, קנאי בן קנאי הוא, משיב חימה בן משיב חימה. אומר רש"י, קנאי זה צאצא של משפחת לוי שקינה במעשה דינה, ומזרע אהרון שעצר את המגפה בעדת קורח. לכאורה הדברים האלה צריכים ביאור. אם כתוב שמלאכי השרת ניסו לדוחפו, לכאורה המעשה הזה הוא שלילי, משום שמלאכי השרת לא היו מנסים למנוע ממנו את הפעולה או מנסים לדחוף אותו אם המעשה הוא חיובי. ומנגד בא הקדוש ברוך הוא ואומר, הניחו לו, המעשה שלו הוא מעשה חיובי. אז אם המעשה שלו מעשה חיובי, אז למה מלאכי השרת ביקשו לדחוף אותו? שאלה נוספת שצריכה ביאור, בגמרא במסכת סנהדרין מובאים שישה ניסים שנעשו לפנחס בשעה שהוא הרג את זמרי. אחד שהיה לו לפרוש ולא פירש, אחד שיכל לצעוק לשבט שמעון לבקש עזרה ולא ביקש, אחד שלא נשמטו מן הרומח, אחד שהגביה המלאך את המשקוף כדי שיוכל להוציא אותה מהאוהל, ועוד כהנה וכהנה ניסים שכתובים במדרש. אומר המדרש שנתחזקה זרועו של פנחס, איך הוא יכל להחזיק שני אנשים משקל של 150 קילו, להחזיק אותם ביד אחת, צריך להיות גיבור עצום בשביל זה, ועוד להרים אותם בבת אחת על רומח, איך הרומח לא נשבר, אומר המדרש.
גם זה נס בפני עצמו, לא טפטפה טיפת דם. לכאורה היה צריך לקלח דם, אפילו טיפת אחת ודם לא ירדה, וגם לא יצא נשמתם כדי שלא יתאמה פנחס. ניסים על גבי ניסים, עם ישראל עומד ורואה ניסים. אם אתה רואה בן אדם שמסוגל להרים שני אנשים על רומח אחד, אתה מבין שהוא לא אדם פשוט. אם אתה רואה שבאים בני שמעון רוצים לתקוף אותו, ובאים מלאכים והולפים אותם, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא איתו ביחד. אז אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא איתו, אז מה אתם באים ומנסים מלאכים לדוחפו, להגיד שהמעשה שלו לא היה בסדר? שאלה נוספת ששואלים רבותינו, באותה גמרא במסכת סנהדרין דף פ"ב, אומרים חז"ל, התחילו שבטים מבזים אותו. לאחר שפנחס עשה את המעשה, השבטים ביזו אותו. אמרו, ראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודת כוכבים והרג נשיא שבט מישראל? ראיתם אותו? זה נכד של יתרו. יתרו היה מפתם עגלים לעבודה זרה, הוא היה מהדר בעבודה זרה. אז איך יכול להיות אדם כזה בא והורג נשיא שבט מישראל? רבותינו עומדים ושואלים שאלה עצומה, מה זה משנה מי הסבא שלו? תבדוק את המעשה לגופו, המעשה חיובי או מעשה שלילי? אם המעשה הוא חיובי, אז גם אם עשה את זה אחד שהתגייר היום בבוקר, מה זה משנה מה עשה הסבא שלו? פיתם עגלים או לא פיתם עגלים? הוא עכשיו התגייר, יצא מהרבנות, קיבל חותמת שהוא יהודי, ראה מעשה כזה, הוא למד בקורס שבו אל ארמית קנאים פוגעים בו, הוציא את האקדח וירה בו. מה זה משנה מי הסבא שלו? הוא עצמו עובד עבודה זרה. למה נפקא מינה? ואם המעשה הוא מעשה שלילי, אז גם אם זה משה רבינו, מה זה משנה מי היה הסבא שלו? היו כולם עולבים בפנחס ואומרים לו, תראה אותו, זה הבן פוטי הזה. הוא נכד של יתרו שפיתם עגלים לעבודה זרה. שאלה נוספת ששואלים רבותינו, ישנה גמרא, משנה במסכת בבא מציע, בדף נ"ח, דף נ"ט, אומרים חז"ל, כשם יש הונאה במקח וממכר, כך יש הונאה בדברים. אסור להגיד לבן אדם שהוא בן גרים, זכור מעשה אבותיך. אסור להזכיר לאחד שהתגייר ולא תשמע, תזכור מה שהסבא שלך עשה. אז איך הם באים פה ומזכירים לו מה שהסבא שלו עשה? זו הלכה מפורשת שאסור לעשות את זה, שנאמר וגר לא תונה. אומרת הגמרא במסכת בבא מציע דף נ"ט, המצער את הגר עובר בשלושה לאווים. אדם שמצער גר עובר בשלושה לאווים, אז איך מותר לצער את פנחס ולכנות אותו בשם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה? אם אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא ליחסו, והקדוש ברוך הוא אומר לא, אל תייחסו אותו ליתרו, צריכים לייחס אותו לפנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. בא הקדוש ברוך הוא ומייחס אותו לאלעזר, את אלעזר לאהרון הכהן, לאותו אדם שאוהב שלום ורודף שלום. אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מייחס אותו, משמע שהטענה שהייתה בפיהם הייתה טענה. רק שהקדוש ברוך הוא בא ומייחס אותו לאהרון הכהן, ובכך הוא מסיר את הטענה של יתרו. כי אם הטענה הייתה נכונה, שהוא אכן בא מיתרו, אז יש להם טענה. רק הקדוש ברוך הוא אומר, אל תייחסו אותו לזה, תייחסו אותו לצד השני, לאהרון הכהן, שהוא אוהב שלום ורודף שלום. כדי להבין מה מונח כאן, נאמר בעזרת השם יסוד, שאמר אותו הגאון רבי אברום גורזנסקי, השם ייקום דמו, בספרו תורת אברהם, במאמר שנקרא מבט האמת. עומד הגאון רבי אברום גורזנסקי על יסוד נפלא. אולי נאמר את זה בשפה שלנו. אילו הייתה הלכה מפורשת בתורה שהבועל ארמית יש לה דין של מוות, אדם שנושא גויה חייב מיתה, לא היה לאף אחד טענה על פנחס. הוא עשה מה שההלכה אומרת. אלא מה? ישנה הלכה שהבועל ארמית קנאים פוגעים בו, וזו הלכה ואין מורים כן. אם תבוא לשאול את ההלכה יגידו לך שאסור לעשות את זה. והלך פנחס ועשה מעשה. איזה מעשה? מעשה שנוגע לקנאים פוגעים בו. באים עם ישראל ואומרים, תשמע, אם הייתה ההלכה שמי שמתחתן עם גויה בועל ארמית חייב מיתה, הרגת אותו, בסדר גמור. אבל אם ההלכה היא שקנאים פוגעים בו, אתה יכול להיות הכל, קנאי אתה לא יכול להיות. כי כדי להיות קנאי צריכים להיות 100% טהור. והיות ואתה יש לך סבא
שהוא פיתם עגלים לעבודה זרה, 100% טהור אתה כבר לא יכול להיות. ממילא קנאי אתה לא יכול להיות. באים רבותינו ואומרים יסוד נפלא, והיסוד הזה מבואר על פי דברי הגמרא במסכת סנהדרין דף פ' ב', ובדברי הילקוט שמעוני כאן בפרשה. מיד לאחר שהרג פנחס את זמרי בן סלו, כתוב במדרש שהקדוש ברוך הוא כעס על משה רבנו ודיבר איתו דיבורים קשים, שנאמר וידבר השם. אומר המדרש, אין וידבר אלא לשון עוז, לשון תוקף. למה דיבר איתו בתקיפות? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, למה אתה לא הרגת? למה שאתה תהרוג? הגמרא במסכת סנהדרין דף פ"ב מספרת כיצד היה הסיפור עם זמרי בן סלו וכוסבי בצור. אומרת הגמרא, הלך זמרי אצל כוסבי בצור, אמר לה, הישמעי לי. אמרה לו, בת מלך אני, וכן ציווה לי אבי, לא תשמעי אלא לגדול שבהם. אמר לה, אף הוא נשיא שבט, וגם אני נשיא שבט. אני גדול ממנו. למה? שהוא שלישי לבטן, ואני שני לבטן. הוא שייך לשבט לוי, ואני שייך לשבט שמעון, אז אני קודם לו. הסכימה. אומר המדרש, תפסה בבלוריתה. גמרא במסכת סנהדרין, תפס אותה בבלורית, הביאה אצל משה, הביא אותה בפני משה רבינו. אמר לו, בן אמרם, זו אסורה או מותרת? האישה הזאת שאני מחזיק ביד, מותר להתחתן איתה או אסור להתחתן איתה? ואם תאמר אסורה, אם תגיד לי שהיא אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? אם תגיד לי שהיא אסורה, לא תגיד לי מדיינית, היא הבת של מלך צור. אתה גם כן לקחת הבת של מדיינית. ציפורה הייתה ביתו של יתרו, כהן מדיין, אז מי יתיר לך לקחת אותה? אומרת הגמרא, נעלמה ממנו הלכה, וגאו כולם בבכייה, והיינו דכתיב והמה בוכים פתח אוהל מועד. אומרת הגמרא, הוא כתיב, וירא פנחס בן אלעזר, מה ראה? אמר רב, ראה מעשה ונזכר הלכה. אומר פנחס למשה רבינו, אחי אבי אבא, לא כך לימדתנו ברידתך מהר סיני, הבועל הרמית קנאים פוגעים בו? כך אתה לימדת אותנו כשירדת מהר סיני. אמר לו משה, אתה צודק, קריינה דאיגרת אי ולאה בפרוונקה. היות ואתה מצאת את ההלכה, אתה תהיה שליח לביצוע המצווה. שואלים חז"ל, עד עכשיו משה רבינו לא ידע את ההלכה. לא ידע את ההלכה. הוא שכח את ההלכה של הבועל הרמית קנאים פוגעים בו. עכשיו שבא פנחס ואמר לו שהבועל הרמית קנאים פוגעים בו, למה הוא אמר לו קריינה דאיגרת אי ולאה בפרוונקה? זה לא נאמר בהלכה, שמי שמוצא את ההלכה הוא צריך להיות שליח. שואל המדרש, אז למה משה רבינו, עד עכשיו לא עשית כלום? למה לא עשית כלום? כי לא ידעת את ההלכה. אם לא ידעת את ההלכה, כולם גויים בבכייה. אבל עכשיו שפנחס אמר לך את ההלכה, למה לא לקחת חרב ודקרת אותו? למה אמרת לו קריינה דאיגרת אי ולאה בפרוונקה? אומר המדרש, ילקוט שמעוני, עוד תשפ"ה, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, ומה אם בזמן שעמדו כל ישראל בצד אחד בשעת העגל, ולא היו עמך אלא שבט לוי בלבד? בחטא העגל 11 שבטים היו נגדך, ואיתך היה רק שבט אחד. עמדת ומחית בכל ישראל. עכשיו כל ישראל עמך, שבט אחד נגדך, שבטו של שמעון. לא היה לך למחות? למה לא מחית? עליך כתוב אומר, התרפית ביום צרה צר כוחך. יש רפיון במעשה הזה. זה שאתה לא הלכת לפגוע בזמרי בן סלו, זה מורה על רפיון. מה פתאום שלחת את פנחס? עד שלא ידעת את ההלכה, לא ידעת. אבל כשהזכירו את ההלכה, למה לא הלכת? נשאלת השאלה, ובאמת למה משה רבינו לא הלך? למה הוא לא הלך? הרי הוא שמע את ההלכה, למה הוא אומר לו, קריינה דאיגרת אי ולאה בפרוונקה? התשובה שרבותינו אומרים, כתובה בדברי רב חיים ויטל, בספרו עץ הדעת. כותב רב חיים ויטל יסוד. משה רבינו הרגיש שאם הוא יהרוג את זמרי בן סלו, יש לו נגיעה אישית. למה יש לו נגיעה אישית? היות ובא זמרי בן סלו ואמר לו, זאת מותרת או אסורה?
ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? אמר משה רבינו, אם אני הורג אותו, החשבון שיש לי, אני, היות והוא פגע בי ושאל אותי, בת יתרו מי יתיר לך, יש לי נגיעה. אז אם ככה, אני כבר לא יכול לעשות את זה. אמר משה רבינו לפנחס, קריינה דיגר תאירו לבי פרבנקה. אמנם אני יכול לקנא קינת השם, אבל היות ואתה מצאת את ההלכה, תלך אתה. אומר רב חיים ויטל, משה היה יכול לומר, אני שתקתי ולא קינאתי, בשביל שאמר לי, בת יתרו מי יתיר לך? ולא היה לי פה להשיב. אפילו שהייתי יכול להשיב, לא היו מתקבלים דבריי. כי יאמרו לי, לחפות עצמו הוא מתכוון. משה רבינו רוצה לחפות על עצמו. ולזה אמר לו השם, למה שתקת ולא מחית כמו פנחס? למה? שאפרו בן אלעזר הכהן שנשא מדיינית וממנו נולד פנחס, ואף על פי כן מסר את נפשו. אומר רב חיים ויטל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, גם לפנחס היה סיבה לא ללכת. למה? כי אמר פנחס בעצמו, מה פתאום שאני הולך? גם לי יש נגיעה. למה? כי אני גם כן צאצא של יתרו. אם אני צאצא של יתרו, יבואו ויגידו לי, בן פוטי שפיתם אבי אמו לגלים לעבודה זרה. ואף על פי שידע פנחס שיגידו לו את זה, הוא לא חשש מהנגיעה. הוא הלך ועשה מעשה של קנאות. אם ככה גם לך, אתה היית צריך ללכת לעשות את מעשה הקנאות. עד כאן דבריו של רב חיים ויטל. יוצא על פי זה, שכדי לבצע מעשה של קנאות צריך להיות 100% נקי לקדוש ברוך הוא. ואם יש מעשה נקודה אחת של חוסר ניקיון, אפילו נקודה אחת של נגיעה, אמר משה רבינו, אני לא הולך. כדברים האלה שהשמיעו עם ישראל כנגד פנחס מופיע בחז"ל בילקוט שמעוני בספר ירמיהו אות רנ"ז. כתוב בחז"ל שכאשר ירמיהו בא להוכיח את עם ישראל סירב לקבל מנו תוכחה. למה? כי סירבו לקבל מנו תוכחה, נביא את דברי חז"ל. אמר רב שמואל בר נחמני, ארבעה באו ממשפחת נוכריה, ארבעה אנשים הגיעו ממשפחה נוכרית, ואלו הם פנחס, אוריה, יחזקאל וירמיה. אומר המדרש, פנחס אתה מוצא בשעה שבא לייחס את ישראל, אמרו, אתה בא ליחסון אל אליעזר, למי שנשוי לביתו של פוטיאל? לא כך כתיב, אלעזר בן אהרון לקח לו מבנות פוטיאל? כיוון שראה הקדוש ברוך הוא שמזלזלים בו, התחיל ליחסו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, כהן בן כהן, קנאי בן קנאי. אוריה היה גבעוני ממשפחת הגבעונים. כשהוא בא להוכיח אותם, באו ואמרו לו, מי אתה? אתה גבעוני. וצרח הכתוב ליחסו, שנאמר, ועידה לי עדים נאמנים את אוריה הכהן. היות והוא היה גבעוני, אנשים באו וצחקו עליו, היו צריכים לייחס אותו. מביא כאן המדרש, ויחזקאל וירמיהו היו מזלזלים אחריהם, ואומרים להם, לא מבניהם של רחב אתם? אתם צאצאים של רחב, כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה, שרחב התגיירה ונישאה ליהושע בן נון, ומהצאצאים שלה היה יחזקאל הנביא וירמיהו. באו אנשים ואמרו לירמיהו, אתה בא מוכיח אותנו, תראה מאיפה אתה מגיע, אתה הסבתא שלך, קראו לה רחב, אז אל תוכיח אותנו. היה הכתוב צריך ליחסו, הקדוש ברוך הוא רוצה לייחס אותו, וזה מה שנאמר בפסוק, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. תרביור, למה, מה זאת אומרת, היו מזלזלים בו? כמה שנים עברו מהנישואים של רחב עם יהושע בן נון עד הרגע שירמיהו בא להוכיח? החשבון הפשוט אומר 850 שנה. ירמיהו היה בזמן בית ראשון, בסוף תקופת בית ראשון הוא בא להוכיח את ישראל. רחב התחתנה עם יהושע בן נון בזמן שנכנסו לארץ ישראל. מהזמן שנכנסו לארץ ישראל ועד שנבנה בית המקדש עברו 480 שנה. 480 שנה עבר מכניסה לארץ ישראל ועד בניין בית המקדש, 410 שנים עמד בית המקדש. ביחד יש לנו 890 שנה. אם ירמיהו התחיל להוכיח 40 שנה בפני הבית, יש לנו 850 שנה.
אתם יודעים מה זה 850 שנה? כמה דורות זה? אם אנחנו לוקחים שדור הוא 30 שנה, אם ניקח את השיטה של 30 שנה, יש שיטה שזה גם פחות. יש 25 שנה, אני אמקחתי את השיטה המחמירה של 30 שנה. זה כמעט 30 דורות. 30 דורות אחרי שנולד ירמיהו מהנישואים של רחב עם יהושע בן נון, עוד אנשים באים ואומרים אליו, מה, אתה בא להוכיח אותנו? תשתוק מהסבתא שלך. אתה זוכר את הסבתא שלך? אם אתה זוכר את הסבתא שלך, אל תוכיח אותנו. מה כתוב כאן? מה פתאום אנשים מדברים בצורה הזאת? מגיע כאן פנחס בן אלעזר, עושה מעשה, ואומר לו, אדוני, תזכור את הסבא שלך, אתה זוכר את הסבא שלך, יתרו, אדוני, אל תבוא, אל תהרוג לנו אנשים. מה כתוב כאן? מה היסוד שרבותינו רוצים ללמד אותנו כאן? אחד הדברים שנלמדים בפרשה הזאת, זה ענייני התורשה בעם ישראל. ידוע לכולם, כל אחד מחפש שידוך, שיהיה שידוך, שיהיה תורשה טובה. מחפשים מחותנים טובים, מחפשים עם מחותנים עם ייחוס, אז ודאי טוב, אומרים על מישהו, זה נכד של זה וזה, זה נין של זה וזה. יש אנשים, תראו בהזמנות שלהם, יש למשפחות של אדמו"רים ורבנים, הם כותבים לך נין ונכד ונכד ונין, וכותבים לך כל השולשלת שלהם, עד כמעט עד דוד המלך, אם יש מקום בהזמנה. אם אין מקום, מקצצים את זה. מה זה? מה הייחוס? מה המעלה של ייחוס? אמר פעם יהודי גדול, ייחוס זה מלא אפסים. כל ייחוס שאתה מביא זה מלא אפסים. אתה אומר, אני נכד של הרב הזה זה אפס, אתה נכד של הרב הזה עוד אפס, הנכד של הרב הזה עוד אפס, ככה כל ייחוס שאתה מביא זה אפס. למה זה נפקא מינה? אם אתה מספר אחד, אז אם אתה שם פה אחד, אתה יכול לצרף לזה את כל האפסים. אבל אם גם אתה אפס, אין שום ערך לאפסים. האפסים אלה זה שום תועלת. איפה זה בא לידי ביטוי שהאפסים מועילים? אם אתה עצמך מספר, אז אפס יכול לעזור לך. כשהולכים לחפש תורשה, מלמדים אותנו רבותינו יסוד אחד. חז"ל בגמרא במסכת בבא בתרא אומרים לנו, אמר רבי אליעזר, לעולם ידבק אדם בטובים. אדם מחפש שידוך, יחפש שידוך טוב. למה? משה לקח את בת יתרו. משה התחתן עם ציפורה. מה יצא מהנכד של משה רבינו? הנכד של משה רבינו קוראים לו יונתן, ויונתן, כידוע לכולם, היה עובד עבודה זרה. אהרון נשא את בת עמינדב, ויצא ממנו פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. דברי גמרא במסכת בבא בתרא. אני רוצה להקדים הקדמה לקראת מה שאנחנו הולכים לומר, כי אם אנחנו נאמר שכל מה שיש לנו זה בא בתורשה, אז בן אדם ינחם את עצמו, אומר, שמע, אני דפוק, זה תורשתי. זה לא אני אשם. אבל זה לא ככה. שלא מי שיבוא עכשיו יתחיל לנחם את עצמו, אומר, שמע, אם אני ככה, זה הכל קיבלתי מאבא שלי, אני לא אשם. זה לא בדיוק ככה, זה לא שחור לבן. רק מה, בן אדם שיש לו תכונה טובה או תכונה רעה, הוא בהחלט יכול להוריש את זה לצאצאים הבאים אחריו. למה הכוונה? מה הדברים שאנחנו רוצים להביא ראיה? רבותינו, כשמדברים על כך שמשה רבינו יצא לו בן שהלך לעבוד עבודה זרה, אומרים רבותינו, למרות שציפורה, כולנו יודעים אם היא התחתנה עם משה רבינו, זה מלמד מי הייתה ציפורה. חז"ל אומרים על פסוקים שמופיעים בפרשת שמות, שבזכותה של ציפורה ניצל משה רבינו למוות. זה מה שנאמר, אז אמרה חתן דמין למולות, אלמלא זה שהיא הלכה ומעלה את הבן שלה עם מצור, משה רבינו היה מת, בא מלאך להרוג אותו. יתרו היה אבי הגרים. יתרו עבד כל אלוהיות שבעולם, אמר, אתה ידעתי כי גדול השם מכל אלוהים. אומרים חז"ל, הוא עבד את כל האלוהות שבעולם עד שהוא קיבל החלטה לעבור, להיות מאמין בקדוש ברוך הוא. חז"ל אומרים שלאחר שהוא החליט להתגייר, היו אנשי מדיין רודפים אותו. כאשר הבנות שלו הלכו לראות את הצאן, כתוב, ותבונה ותדלנה, ותמלנה את הרעתים להשקות צאן אביהם, ויבואו הרועים ויגרשום. אומר רש"י, למה? מפני הנידוי. פשוט אנשים נידו אותו. אם ככה הוא היה אדם גדול, אז איך יכול להיות שבגלל זה
שמשה רבינו התחתן עם ציפורה, יצא לו בן כמו יונתן. אמנם בעל הטורי מביא בשם חז"ל, שיות שמשה רבינו הסכים לתנאי שעשה איתו, שהבן הראשון שיוולד להם ילך לעבודה זרה, אז אמנם הבן שלו לא הלך לעבודה זרה, אבל אצל הנכד זה השפיע. כך מביא בעל הטורים במקום. אבל רבותינו באים ואומרים לנו כאן יסוד, שהיסוד הזה הוא בניין אב, שאנחנו רוצים להוכיח אותו בסייעתא דשמיא, משני מקורות בפרשה. הרמב"ן, בפרשת ניצבים, כותב הרמב"ן: פן יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום מעם השם אלוקינו ללכת לעבוד את אלוקי הגויים ההם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. אומר הרמב"ן, פן יש בכם שורש פורה ראש, שיפרח ויסגה, ובימים הרבים הבאים יוציא פרחים רעים ויצמיח מרורות, וזה על אשר איננו פה היום, כי האב שורש והבן נצר משורשיו יפרח. אומר הרמב"ן, כי משורש מתוק לא יצא דבר מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא ירער כלל בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה. הרמב"ן אומר לנו כאן יסוד, שהאדם שהשורש שלו הוא טוב, השורש הזה לא יוציא פירות באושים, ואם השורש הוא מר, הוא יוציא גם פירות מרים. כדברים האלה של הרמב"ן מופיע בספר רסיסי לילה של רבי צדוק הכהן מלובלין. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, מצאת, הוא אומר, שעיוור, אדם שלא רואה, לא חייב להיות שהוא יוליד עיוורים. אם הוא ינסה, הילדים שלו יכולים לראות. אם האבא הוא טיפש, לא חייב להיות שהילדים שלו כולם טיפשים. מה? טיפשים? לא, כנראה שלא. יש הרבה אנשים שהם טיפשים ויש להם ילדים חכמים, ויש הרבה אנשים חכמים שיש להם ילדים טיפשים. זה לא ככה. אתה רואה הרבה אנשים שהם חכמים והילדים שלהם לא חכמים, וכן להפך. עיוורים שמתחתנים, הילדים שלהם לא עיוורים. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אבל זה ודאי שאדם מוליד אדם וסוס מוליד סוס. שואל הרמב"ן, למה זה? שואל הרב צדוק הכהן מלובלין, למה זה נעשה בצורה הזאת? אומר הרב צדוק הכהן מלובלין יסוד: עיוורון ושיגעון זה תכונות, אדם וסוס זה מהות. מהות, הוא אומר, עובר בתורשה, תכונות לא תמיד עוברים בתורשה. ולכן אם חז"ל אומרים לנו, וזה היסוד של השיחה שלו שם, אם חז"ל אומרים לנו שהיהודים הם מאמינים בני מאמינים, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, הצליח אברהם אבינו להשריש בעם ישראל שהאמונה בקדוש ברוך הוא לא תהיה תכונה אלא תהיה מהות, ולכן יהודי מאמין מוליד אחריו יהודים מאמינים, כי אברהם אבינו הצליח להשריש בעם ישראל את התכונה שהיהודים הם עם מאמין. אם ככה, נוכל עכשיו בסייעתא דשמיא להבין פסוקים שמופיעים בפרשת ויחי. בפרשת ויחי נבקש יעקב אבינו: ריבונו של עולם, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי. מבקש יעקב אבינו מהקדוש ברוך הוא: ריבונו של עולם, כשאתה מזכיר את החטא של זמרי בן סלו, אל תזכיר את השם שלי. כי כך כתוב בפרשה: זמרי בן סלו נשיא בית אב לשמעוני. שמו של יעקב אבינו לא מוזכר כאן. ושמאזכרים את קורח, כתוב קורח בן יצהר בן קהת בן לוי, לא כתוב בן יעקב. למה? כי יעקב אבינו ביקש: אל תזכיר את השם שלי כאן. שואלים המפרשים: מה היה אכפת ליעקב אבינו, כן מזכיר את השם או לא מזכיר את השם? מה זה משנה אם שמו יוזכר או שמו לא יוזכר? אומרים המפרשים תירוץ נפלא: אם שמו יוזכר, פירוש הדבר שהמעשה בא כתורשה ממנו. אמר יעקב אבינו: המעשה הזה שעשו זמרי בן סלו וקורח לא בא ממני. למה הכוונה? באים רבותינו ואומרים יסוד מעניין מאוד:
זמרי בן סלו, חוץ מהמעשה הזה שהוא עשה, ללכת ולשאת בת נחר, זמרי בן סלו רצה לערער על האמינות של משה רבנו. אילו זמרי בן סלו היה עושה רק את המעשה, לקחת אל בת נחר, היה מעשה חמור שלעצמו. אבל מה הוא עשה? זמרי בן סלו בא בפני משה רבנו ושאל, זו מותרת או אסורה? ואם תאמר, אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? אז מה הוא עשה במעשה הזה? במעשה הזה הוא בא לערער על האמינות של משה רבנו. קורח עשה אותו דבר. אילו קורח היה רק מערער על הכהונה, זה היה מעשה חמור כשלעצמו, לא צריך יותר מזה. אבל קורח לא הסתפק בזה. קורח בא למשה רבנו ושאל אותו, תגיד לי, אתה אומר שחוט אחד של תכלת פותר את הכל, מה קורה כאשר כל הבגד יהיה תכלת? צריך גם כן תכלת. אותה שאלה הוא שאל גם כן לגבי בית מלא ספרים. אתה אומר שמזוזה אחת פותרת את כל הבית, מה עדין בית שכולו מלא ספרים? צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? יוצא שהמעשה הזה של משה, של קורח, היה לערער על אמינותו של משה רבינו. שהרי מה הוא אמר אחרי זה? משה ודאי, את כל הדברים הוא ממציא מליבו. יוצא שמה שהוא רצה לעשות זה לערער על האמינות של משה רבינו. אומר יעקב אבינו, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי. אם היה החטא, חטא אחד, לבוא ולשאת בת נוכריה, או לבוא ולערער על הכהונה, זה נושא אחד. אבל החטא גם של קורח וגם של זמרי בן סלו, החטא נובע מהרצון לערער את האמון במשה רבינו. אמר יעקב אבינו, אני אין לי קשר לזה. אני לא קשור לאי אמון בגדולי ישראל. חוסר אמון בגדולי ישראל לא מתחיל ממני. ממי זה מתחיל? זה מתחיל משמעון ולוי. הם אלה שירערו על גדולי ישראל. איפה הם ירערו? במעשה הזה שהוא אומר, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם. באים שמעון ולוי במעשה דינה ושומעים מיעקב אבינו ששכם בן חמור לקח את האחות שלהם. נו, לקח את האחות, הם אומרים, זה לא יעבור בשתיקה. מגיע שכם בן חמור ביחד עם אבא שלו ואומרים, אנחנו רוצים להתחתן עם דינה. אמרו להם, בני יעקב, זה לא ילך. אנחנו לא ניתן את הבת שלה, את האחות שלנו, לאיש אשר לא עורלה. אם אתם רוצים להתחתן איתה, אתם צריכים בבקשה למול את עצמכם. וישמעו אל חמור ואל שכם בנו כל יוצאי שער עירו. ומה הם עושים? והיא ביום השלישי ביותם כואבים, ויקחו שני בני יעקב, שמעון ולוי אחרי דינה איש חרבו, ויבואו על העיר בטח ויהרגו כל זכר. ויאמר יעקב אל שמעון ולוי, אחרתם אותי להבישני ביושב הארץ בכנעני ובפריזי. בא יעקב אבינו ואומר לשמעון ולוי, המעשה הזה שאתם עשיתם, זה מעשה של ערעור בגדולי ישראל. יש כאן את יעקב אבינו, למה לא שאלתם אותי מה לעשות? הלכתם ואמרתם להם למול את עצמם. הם אנשים שמלו את עצמם כי אתם הבטחתם להם שבזכות המילה הוא יוכל להתחתן עם דינה. ובעצם אתם שיקרתם אותם. והלכתם עכשיו להרוג 24 אלף מהולים. אומר הרמה מפנו בספרו אין כל חי. על 24 אלף איש שאתם הרגתם בשכם, ימותו מצאצאיו של שמעון 24 אלף איש. באים רבותינו ואומרים, אמר יעקב אבינו, לכן אני מבקש, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי, כי מדברים על החטא, שהחטא הוא ערעור על גדולי ישראל. אני לא בחטא הזה, זה חטא שהתחיל מהם. שמעון ולוי הם האחראים לערעור על גדולי ישראל. ממה חשש יעקב אבינו? ולכן הוא ביקש שלא יזכירו את שמו. חשש יעקב אבינו שאם זה תורשה זה בא ממנו, ואז יגידו שכל הברכות שהוא קיבל גם זה היה כשהוא בא ופגע בגדולי ישראל. כשהוא בא לאבא שלו וקיבל את הברכות במרמה בתור עשיו, גם הוא בעצם מערער על גדולי ישראל. גם אתה מתנהג בצורה שלא תעשה.
אמר יעקב אבינו, זה לא בא ממני, זה אמא שלי אמרה לי לעשות. התאמר לי בנבואה, אם זה לא בא ממני, אני לא משריש את זה לילדים שלי. לכן הוא אומר, בסודם אל תבוא נפשי ובקהלם אל תחת כבודי. זה שייך אליהם, זה לא שלי. ערעור בגדולי ישראל התחיל משמעון ולוי, שהלכו והרגו באנשי שכם בלי לשאול אותי. כאן הפסול שהתחיל מהם, ולכן שמי לא ייזכר עליהם. כדי להמשיך את השיחה, אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת לנושא נוסף בפרשה, שגם הוא קשור לעניין הזה, ואני מתנצל קצת על השרידות. כתוב בפרשה, ותקרבנה בנות צלופחד, בן חפר, בן גלעד, בן מחיר, בן מנשה, למשפחות מנשה בן יוסף, ואלה שמות בנותיו, מחלה, נועה וחוגלה, מלכה ותרצה. שואלים חז"ל בספרי, רש"י מביא את הדברים, אם כתוב לך שהם היו בנים של מנשה, למה אתה צריך להגיד בן יוסף? כבר כתוב שהם מנשה, כולנו יודעים שהם זה בן של מנשה, אז זה בן של יוסף. אלא אומר המדרש, יוסף חיבב את הארץ, שנאמר ועליתם את עצמותי, ובנותיו חיבבו את הארץ, שנאמר תנה לנו אחוזה. מה כתוב כאן במדרש הזה? המדרש אומר, כמו שנעשה דבר של תורשה לשלילה, כך נעשה דבר של תורשה לחיוב. כאשר יש לך אבא שמזהיר את הילדים שלו לפני מותו, בבקשה ממכם, אל תשאירו אותי לקבורה במצרים, קחו אותי לקבורה בארץ ישראל. והילדים 200 שנה זוכרים, סבא ביקש לקבור אותו בארץ ישראל. סבא ביקש לקבור אותו בארץ ישראל. זה הנושא המרכזי שהולך במשפחה, לא לשכוח את סבא במצרים. אם המשפחה חיה על העניין הזה של חיבת ארץ ישראל, אומרים חז"ל, התוצאה היא שהבנות שלו מחבבות את ארץ ישראל ומבקשות נחלה בארץ ישראל. כותב המאירי במסכת שבת דף נ"ו, ברגע שהאדם יש בו מידות מסוימות, אצל הבנים שלו המידות האלה הופכות להיות חלק מהם. ואם הילדים לא הולכים בדרך של האבות, יש עליהם טענה, למה אתם לא הולכים? מאיפה מוכיח את זה המאירי? מוכיח את זה המאירי ממה שהפסוק אומר על בני שמואל, ויתו אחרי הבצע, ויקחו שוחד ויתו משפט. פסוק בספר שמואל א' בפרק ח'. אומרים חז"ל, מתוך שלא עשו כמעשה אבותיהם, שהיה מחזר בכל המקומות ישראל, בכל מקומות ישראל, ודן אותם בעריהם, ובניו לא עשו כן, אלא ישבו בבתיהם כדי להרבות שכר לחזניהם ולסופריהם. שמואל היה הולך לדון את עם ישראל בכל המקומות, הוא היה עובר ממקום למקום לדון. הבנים שלו לא נהגו ככה, אלא מה? הם אמרו, אנחנו יושבים בבית, מי שירצה לדון יבוא אלינו. אומרים חז"ל, אם אתם לא הולכים בדרך של האבות, אומר המאירי, מאשימים אותם שהם הולכים אחרי הבצע, הם לוקחים שוחד ומתים את הדין. כי אם האבא שלכם נהג בדרך מסוימת ואתם משנים מן הדין, יש עליכם תביעה, למה אתם משנים מדרך האבות? היסוד הזה נלמד מכמה וכמה מדרשי חז"ל, נאזכר לפחות חלק מהם. חז"ל אומרים, רחל תפסה פלך שתיקה. רחל אמנו רואה שאחותה לאה הולכת להיכנס, האבא שלה הולך להחליף אותה הלילה בחופה, והיא יודעת שבאותו רגע שיעקב אבינו יגלה אותה היא תצא לבושה ולחרפה. הולכת רחל אמנו ומגלה את הסימנים שהיא קיבלה מיעקב אבינו, היא מגלה אותה לאחותה. לא סתם שהיא מגלה, היא מגלה, אבל היא גם לא אומרת לאחותה שמה שהיא מגלה לה זה סימנים. היא מלמדת אותה הלכות של חינה, חלה, נידה, הדלקת הנר. היא לא אומרת לה, תשמעי, זה הסימנים שסיכמתי עם יעקב אבינו. היא מלמדת אותה הלכות, בואי תדעי הלכות. ולכן אומרים חז"ל, כאשר מגיע אחר כך ראובן עם הדודאים, מבקש את רחל אמנו, תני לה מעט מדודאי בני, מה אומרת לאה אמנו לרחל? המעט קחתך את אישי, לקחת גם את דודאי בני? אני לקחתי את בעלך? אני נתתי לך אותו הנמגה של כסף, אני לקחתי אותה.
אומרים חז"ל, בגלל שרחל לא גילתה שהסימנים האלה שהיא מסרה לה, אלה סימנים שמסר לה יעקב אבינו. אומרים חז"ל, רחל ידעה לשמור את הפה, רחל הנחילה לכל היהודי ילדים שלה, שידעו לנצור את הלשון. הראשון שבהם, אומרים חז"ל, בנימין, יודע שאח שלו יוסף נמצא במצרים, ויודע שהאחים מכרו אותו במצרים, ולא מדבר. לכן האבן שלו נקראת יושפה, יש לו פה ואינו מדבר. כך כתוב, הוא ידע. מאיפה הוא ידע? שאלה טובה, אבל כתוב שהוא ידע. שאול, אומרים חז"ל, ודבר המלוכה לא יגיד. שאול היה מצאצאי בנימין, גם הוא לא אומר כלום. אסתר, אין אסתר מגדת עמה ואת מולדתה. היא יודעת ולא מגלה היכולת למצוא את הלשון. מאיפה נלקחה? אם יש לך סבתא כמו רחל, אתה יכול להשאיר את זה לכל הילדים הלאה. כותב בעל הטורים בפרשה שלנו כתב חידה. אומר בעל הטורים פרק חבב פסוק למד חד. בפרשה שלנו יש פסוק אחד שבכל מילה בו יש את האות פי. כתב חידה, מי יודע את הפסוק? אף אחד. למה שתשימו לב לזה? הבנים של בנימין. מי הם? חופים, מופים, תופים ומסילתיים. מי? מופים וחופים וארד. איפה יש בארד פי? וארד? וארד. לא מופיע פי. חופים, תופים? מופים ומה עוד? כן, אבל הוא מביא פסוק שלם שכל הפסוק יש בו פי. זה באמת עוסק בבני בנימין. הצדק איתכם, בבני בנימין. אבל בואו נראה את הפסוק. מונה הפסוק את שמות בניו של בנימין. בני בנימין, למשפחותם, לבלה משפחת הבלעי, לאשבל משפחת האשבלי, לאחירם משפחת האחירמי. עד עכשיו אין כלום. רק ההקדמה. הפסוק הבא: לשופם משפחת השופמי, לחופם משפחת החופמי. אומר בעל הטורים, בכל מילה יש לך את האות פי. שואל בעל הטורים, למה יש בכל מילה את האות פי? אבל יש לו שאלה נוספת, ולמה כתוב לשפופם משפחת השופמי? היה צריך להיות כתוב לשפופם משפחת השפופמי, עם שני פי. אומר בעל הטורים, אין שני פי. למה רק פי אחד? היות וזה בני בנימין, ובנימין מת בעטיו של נחש, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, ארבעה מתו בעטיו של נחש, אחד מהם זה בנימין בן יעקב. היות והוא מת בגלל חטא של נחש, שעליו נאמר הוא ישופך ראש, לכן הורידו משפופם פה אחד, ויחזור לשפופם משפחת השופמי. כך אומר בעל הטורים. ולמה נתן פה בכל אחד ואחד מהמילים בפסוק הזה? אומר על הטורים, פשוט מאוד, אם זה צאצאים של משפחת בנימין, ומשפחת בנימין הם מצאצאיה של רחל, וצאצאיה של רחל יודעים לשמור את הפה, אז לכן נותנים להם פה בכל אחד ואחד מהמילים. כי אם רחל יודעת לשמור את הפה, אז כל הילדים שלה יודעים לשמור את הפה. נמשיך הלאה. אם מצאנו את המדרש הזה, נוכל בעזרת השם לעבור לפרשה הבאה. בפרשה הבאה מגיעים בני גד ובני ראובן למשה רבינו, מבקשים ממנו נחלה בעבר הירדן. ויאמרו, אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה, אל תעבירנו את הירדן. מבקשים בני גד ומראובן, בבקשה ממך משה רבינו, תן לנו נחלה בעבר הירדן. מה פתאום הם ביקשו נחלה בעבר הירדן? סיבה פשוטה, היה להם הרבה צאן והרבה בקר, ולכן מבקשים נחלה. מי אמר לכם שאין בארץ ישראל מספיק מספיק אוכל בשביל הבהמות בארץ ישראל? תיכנסו לארץ ישראל, תראו, אם באמת אין מספיק מזון בארץ ישראל, תבקשו נחלה בעבר הירדן. מה פתאום הם הלכו וביקשו נחלה בעבר הירדן עוד לפני שנכנסו? אומר המדרש, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנו. אומר המדרש, וילך ראובן בימי קציר חיטין, וימצא דודאים בשדה, ויבא אותם אליה עמו. אומרים חז"ל, ראובן היה ילד בגיל 5. הוא הולך בשדה ומוצא שיש שם חיטים ויש שם שעורים.
הוא לא נוגע בשום דבר. וילך ראובן בימי קציר חיטים, השדות מלאות חיטים, הוא לא נוגע בכלום. ומה הוא לוקח? הוא לוקח דודאים של הפקר, לוקח דודאים של הפקר, מביא אותם לאמא שלו. אומרים חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו. אם הילד בגיל 5 נזהר מגזל, גם כי יזקין לא יסור ממנה. יבואו הבנים של ראובן ויבקשו נחלה בעבר הירדן. למה אתם מבקשים נחלה בעבר הירדן? כנסו לארץ ישראל, אולי יש מספיק מרעה לצאן, למה צריך לעבור בעבר הירדן? אומרים חז"ל, למה ביקשו נחלה בעבר הירדן? אמרו בני ראובן, מי יודע, יש לנו כל כך הרבה צאן, כל כך הרבה מקנה, אם הם יסתובבו בארץ ישראל הם ייכנסו לראות בשדות זרים, ואז זה גזל. אנחנו לא רוצים חלילה להיכשל בגזל, לכן הם מבקשים נחלה בעבר הירדן, לא רוצים חשש לגזל. מאיפה זה נלקח? וילך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים בשדה. אומרים חז"ל, חנוך לנער על פי דרכו. עם הסבא זהיר בגזל, כל הנכדים הבאים אחריו זהירים בגזל. כלפי מה הדברים אמורים? הם אמורים גם לגבינו. כל אבא מגדל ילדים, ובעזרת השם כשאבא הולך עם הילדים שלו לטייל באיזשהו מקום, או נוסע איתו ברכבת, או נוסע איתו באוטובוס, ויש שם כתוב שלט גדול, ילדים עד גיל 8-10 שקלים, מגיל 8 עד 15 שקל, מ-15 והלאה 20 שקל, 25 שקל. נו, הילדים יודעים, כל אחד יודע בן כמה הוא. כל אחד, הוא יודע, שזה יודע שהוא בן 16, וזה יודע שהוא בן 17, וזה יודע שהוא בן 12. אבא עושה חשבון, כמה יש לנו? יש לנו 2 פחות מ-8, והשאר כולם 15. עומדים שם שני בחורים, אחד בן 16 ואחד בן 17. הוא לא יגיד לאבא שלו כלום, אבל אבא שלו פתאום שם אותו שהוא בן 15. הוא ניגש לקופאי, אומר לקופאי, כך וכך ילדים מתחת ל-8, כך וכך ילדים מתחת ל-15. חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. אבל אם הילד רואה שאבא שלו פתאום מחשיב אותו שהוא בן חצי שנה, למרות שיש לו כבר זקן, אז הוא יודע, הוא יודע בדיוק איך צריך להתנהג כשהוא מבוגר. האבא חינך אותו. ורבותינו, זה מה שכתוב בפסוק, חנוך לנער על פי דרכו. הילד רואה בדיוק כיצד האבא מחנך אותו. באים רבותינו ומלמדים אותנו יסוד נפלא נוסף, שהיסוד הזה יכול ללמד אותנו שני רעיונות נוספים, שהרעיונות הנוספים האלה כתובים בגמרא, שיש לנו אולי סיבה מיוחדת, דיברנו על זה בפרקי אבות בשבתות האחרונים, אבל נוסיף את זה פה, היות ורוב המשתתפים פה לא משתתפים בפרקי אבות, אז אפשר לחזור על הדברים. ישנה גמרא במסכת כתובות, כולנו מכירים את הגמרא הזאת, עוד היינו ילדים קטנים, למדנו את הגמרא הזאת, הגמרא שמספרת על רבי עקיבא. יש שני מקומות בש"ס, אחד נמצא בכתובות, השני נמצא בנדרים. הגמרא מספרת על רבי עקיבא שבגיל 40 החל את דרכו. צריך לקחת את כל מכלול הדברים שכתובים על רבי עקיבא, גם בגמרא, גם באבות דרבי נתן וגם במדרש הגדול, ולעשות מהם בניין אחד, כיוון שבכל מקום כל אחד משלים את התמונה של השני. רבי עקיבא החל את דרכו בגיל 40. אליבא דהשאילתות, הוא כבר היה נשוי פעם אחת. הוא כבר היה נשוי, היה גר בגליל, היו לו ילדים מאשתו הקודמת, ומסיבה מסוימת הם התגרשו. הם התגרשו, וילד אבי עקיבא ונהיה עובד אצל כלבא שבוע, אחד מעשירי ירושלים, התחיל לעבוד אצלו בצאן, היה רועה צאנו של כלבא שבוע. יום אחד באה אליו רחל, בתו של כלבא שבוע, ואומרת שהיא רוצה להינשא לו. אבל יש לה תנאי אחד, בתנאי שיסכים ללכת ללמוד. הוא מוכן ללכת ללמוד. מי שיסתכל במדרש הגדול, מסופר שם איך רחל הכינה אותו לקראת זה שהוא הולך ללמוד בחיידר. איך תאר לך, רבי עקיבא בן 40 הולך ללמוד א' ב', צורת א' ב' הוא לא ידע. הוא הולך ללמוד א' ב' בגיל 40. תארו לעצמכם, מי מוכן היום בגיל 40 ללכת ללמוד עם ילדים בחיידר? זה אטרקציה של השכונה. אדם כזה מגיע לכיתה, כל הבית ספר עליו. והלכה רחל והכינה את זה. היא ידעה שהוא אמור לעבור משבר, היא הכינה את זה. היא הלכה ולקחה איזה חמור והדריכה אותו, שפעם ראשונה ביום הראשון מסתכלים על זה, ביום השני מסתכלים על זה,
סיפור שכתוב במדרש הגדול, פרשת שמות, תסתכלו בהרחבה, המדרש מביא שם את כל הסיפור. בקיצור, הוא עזב אחרי שהוא כבר ידע א' ב', הלך ללמוד אצל רבותיו, אצל רבי אליעזר, אצל רבי יהושע. הוא חוזר בחלוף 12 שנה, הוא מגיע הביתה, הוא שומע אדם אחד שאומר לאשתו, בעלך השאיר אותך אלמנה, 12 שנה לא נמצא כאן. טוב, 12 שנה הוא לא נמצא, ומלא הוא חושב, היא אלמנה חיה. אומרת לו רחל, אם בעלי השומע וקולי היה הולך ללמוד עוד 12 שנה. היא שמעה שהוא לומד טוב, שהוא עושה שטייגן, אמרה לה, לוואי וילך לעוד 12 שנה. שמע את זה רבי עקיבא, לא חזר אפילו הביתה. ישר הלך לישיבה בחזרה עם 12,000 תלמידים, חובר בחזרה כעבור 24 שנים עם 24,000 תלמידים. הוא חוזר עם 24,000 תלמידים, נו, וכל התלמידים מלווים אותו, איזה רעש גדול, 24,000 איש צועדים, רבי עקיבא בראשם, ורחל באה לקבל את פניו, לא היה לה אפילו בגדים להלביש כדי לקבל את פניו. היא יורדת לקבל את פניו ונופלת לרגליו, מנשקת את הרגליים, ריקשו התלמידים לדחות אותו. תלמידים רצו לדחות אותה. אמר להם רבי עקיבא, אני חולה, שלי ושלכם שלה. כל מה שיש לכם זה בזכותה של האישה הזאת. עד כאן דברי הגמרא, כל אחד מכיר את הגמרא הזאת, כל אחד מכיר את הסיפור. אבל בגמרא יש שורה אחת נוספת בגמרא במסכת כתובות, שהשורה הזאת היא, לדעתי, זה המשקל של הגמרא. אומרת הגמרא, בר תדר רבי עקיבא עבדה לילה בנזה יחמיה. הבת של רבי עקיבא עשתה אותו דבר לבעלה. היא שלחה אותו ללמוד גם כן לאותו דבר כמו שרחל עשתה לבעלה. והיינו דאמרי אינשי רחלה בת רחלה אז לה, כעובדה דאמא כך עובדה דברת. מה עשה כאן? מה כתוב כאן בגמרא? הבת של רבי עקיבא עשתה לבעלה אותו דבר, אמרה לו, אתה יכול ללכת ללמוד 12 שנה. איזה ילדה מסוגלת להגיד לבעלה, לך תלמד 12 שנה, בלי מפריעים, אני לוקחת אתו לבית עליי. כמה אנשים אתם מכירים את זה? אתם יודעים איפה זה קורה, אומרת הגמרא? אם האמא שלה עושה ככה, גם הבת תעשה ככה. אבל אם האמא שלה לא עושה ככה, רק האמא שלה מקריאה לה את הסיפור מכל הסוך חכמנו, אז הבת גם כן תקריא לילדים שלה מכל הסוך חכמנו. אותו דבר. אם אתה רוצה שהבת גם כן תעשה ככה, אתה צריך להוות את הדוגמה. אם יוסף מחבב את הארץ, הילדים שלו מחבבים את הארץ. אם יוסף היה מספר להם על מישהו שהוא מחבב את הארץ, גם הילדים שלו מספרים על מישהו שהוא מחבב את הארץ. אם אתה רוצה להחנך את הילדים שלך, אומרים חז"ל, יוסף הכניס בהם אהבת ארץ ישראל, ממילא הם היו אוהבי ארץ ישראל. כי הוא נתן דוגמה לזה. זה היה הנושא, זה היה השיחה בבית. אספר לכם סיפור שכנראה כבר סיפרתי פה פעם, אבל כאן לטובת העניין זה קשור. האדמו"ר הבית ישראל מגור, כולנו שמענו אודותיו. האדמו"ר הבית ישראל מגור, מסופר עליו שפעם אחת הגיע אליו אבא של ילד ואמר לו, תשמע, יש לי ילד שאני כבר רואה מגיל אפס, הילד הזה הולך להיות אחד מגדולי הדור. אומר לו, מאיפה אתה רואה? אומר, תראה, ילד בן שנה ושמונה חודשים, שנה ושמונה חודשים, שם לעצמו לגו, יש לו דופלו גדולים, הוא שם אחד על היד ואחד על הראש ועושה כל הזמן ככה. ילד בן שנה ושמונה חודשים, איפה יש לו מושגים כאלה? זה חייב להיות צדיק נשכר. זה הולך להיות כנראה אחד הבבות החדשים שיהיה לנו. משהו, זה ילד בגיל שנה ושמונה הולך ככה, שם ומתחיל להתנענע, אין לך דבר, זה הולך להיות גדול מאוד. אמר לו האדמו"ר, תשמע, לא גדול ולא שום דבר. הוא הולך להיות עבריין כמו אבא שלו. הוא נדע מהתשובה, אומר לו, מה זה? אומר לו האדמו"ר מגור, תגיד לי, מאיפה הוא יודע שצריך לשים פה קוביות? זה בגלל שאתה מתפלל בבית. אם היית מתפלל בבית הכנסת, הוא לא היה מכיר את זה בכלל. כל הסיבה היא כי אתה מתפלל בבית, הוא רואה אותך מתפלל, אז הוא עושה אחריך. זו הסיבה היחידה. כי ילד עושה מה שההורים שלו, הוא רואה אצל ההורים שלו, זהו גם כן מה שהוא עושה. נוכל לסיים את הדברים בדברי הגמרא המפורסמת כל כך. הגמרא מספרת על משמרת בילגה. משמרת בילגה, אומרים חז"ל, בגמרא בסוף מסכת סוכה, אומרים חז"ל שהענישו את משמרת בילגה שלעולם חולקת בדרום.
וחוץ מזה את הבעתה קבועה, וחוץ מזה סתמו לה את החלונות, החלונות שבהם מחביאים את הסכינים בלשכת חליפות, סגרו להם, היה להם טבעת בעזרה, גם את זה סגרו, והם היו חולקים את לחם הפנים בדרום. שואלת הגמרא בעמוד שם, בעמוד ב', ממש בעמוד האחרון של מסכת סוכה, שואלים חז"ל, למה עשו להם את זה? למה? למה הענישו אותם? מביאה הגמרא סיפור, מעשה במרים, ביתו של ראש משמרת כהונה. ראש משמרת כהונה קראו לו בילגה. הייתה לו בת שקראו לה מרים, רחמנא ליצלן ירדה מן הדרך, לא סתם ירדה מן הדרך. ירדה והמירה את דתה, הלכה נהייתה גויה, והלכה ונישאת לסרדיות אחד ממלכי יוונים. לא רק גויה הלכה ונישאת ליווני, אחד מהמלכים של היוונים. וכשנכנסו היוונים להיכל, אומרת הגמרא, הלכה מרים בת בילגה, לקחה את הנעל שלה, והייתה מבעטת בסנדלה על גבי המזבח, וצעקה לוקוס לוקוס, זאב זאב, עד מתי אתה מכלה ממונם של ישראל, ואתה עומד להם בשעת צרתם? היא מכנה את המזבח בשם זאב זאב. הזאב אוהב לטרוף כבשים, ואתה טורף כבשים, שנאמר את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. אתה אוכל כבשים בדיוק כמו זאב. ששמעו חכמים כך, חכמים שמעו מה יעשה מרים בת בילגה, כנסו אותם והנישו אותם, שתמיד חולקים בדרום, והנישו אותם שסתמו להם את החלון של הסכינים, וסגרו את הטבעת של הקרבת הקורבנות איפה שהיו שוחטים. זה העונש שקיבלה משמרת בילגה. שואלת הגמרא, זאת הסיבה? אומרת הגמרא, יש אומרים שמשמרת בילגה מאחרת לבוא. משמרת בילגה, במקום לבוא בתחילת העבודה, הייתו מאחרים, במקום לבוא ב-4 בבוקר, באו ב-8:30. כל יום יש להם תירוצים חדשים, יקרו את האוטובוס, היה פנצ'ר בחמור, כל מיני סיפורים, אף פעם לא באו בזמן לעבודה. יופי. אומרת הגמרא, אם מדובר בגלל שמשמרת בילגה משתעה מלבוא, מובן למה כנסו את כל המשמרת. אם בגלל זה שהם איחרו, אז כל המשמרת איחרה, קיבלו כל המשמרת עונש. שואלת הגמרא, אם בגלל המשמרת של בילגה, כיוון שהבת נישאה לסרדיות יוונים, למה אתה מעניש את ההורים? לא מספיק להורים שיש להם בת שירדה מן הדרך ונישאה לסרדיות יוונים, אתה עוד הולך ומעניש אותם? אומרת הגמרא, שודה דיינוקה בשוקה או דאבוה או דאימי. תינוק אומר בחוץ מה שהוא שומע בבית. שואלת הגמרא, בסדר, אז אבא שלה, נגיד שאני לא מבין את הגמרא, אבל הגמרא אומרת שתינוק אומר בחוץ מה שהוא שומע בבית. אתם יכולים להבין דבר כזה? שראש משמרת כהונה אומר על המזבח זאב זאב, יכול להיות דבר כזה? אבל כך הגמרא אומרת. שואלת הגמרא, בסדר, נגיד שכך הוא אמר, מה אשמים כולם? אחד יש. למה כולם? הוא נחזי או לרשע ואוי לשכנו. עד כאן דברי הגמרא. רבותיי, בואו ניקח את הגמרא וננתח מה כתוב כאן. הדרך הפשוטה, המשמרת בילגה נענשה. למה? כי כל משמרת בילגה מאחרת לבוא. אפשר לומר את הדברים כפשוטם. נכון, משמרת בילגה מאחרת לבוא, מענישים אותם. אני חושב, לולא דמסתפינא, כתוב כאן דבר יותר עמוק. חז"ל מחפשים איך ייתכן שבת של ראש משמרת כהונה ממירה את דתה. איך יכול להיות דבר כזה? בת של ראש משמרת כהונה תוריד, לא תוריד את הדת, תמיר את הדת. תמיר את הדת ותתחתן עם אחד ממלכי יוונים. איך יכולים להבין דבר כזה? באים חז"ל ואומרים לנו, משמרת בילגה משתהה מלבוא. אני נותנת לך פתרון, איך יכול להיות ילדים מדרדרים מהדרך? רבותיי, אם אמרנו עד עכשיו שילדים קולטים מה ההורים מדברים, ואם יוסף מחבב את הארץ, אז הילדים שלו מחבבים את הארץ, אם הילדים רואים הורים מזלזלים בזמן תפילה, אל תתפלא שהילדים והצאצאים הבאים אחריהם לא רק יזלזלו בזמן תפילה, הם יזלזלו בדברים יותר חמורים. חז"ל אומרים לנו, אם האבא שומר מסורת, הבן שומר משקל. לא יכול להיות שהבן יישאר שומר מסורת. אין דבר כזה. אם הילד קולט שהאבא זה לא חשוב לו, אצל הבן זה נפתח לפער הרבה יותר גדול. אם הילד בא, התפילה מתחילה ב-8,
ואבא מגיע לתפילה ב8:30 ועורבים בתפילה בויברך דוד ועד ישיר משה, ואבא נכנס עם הילדים והם אומרים, נו, מה לעשות עכשיו? עד ישיר משה, מה לעשות? ברוך שאמר, אשרי ישתבח ולהתקדם. נו, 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 אודרוב. מה הילדים מבינים? מה הילדים מבינים? בפעם הבאה הם כבר לא צריכים לעזור לאבא שלהם, הוא לא שאלו אותו שאלות. הם כבר מתחילים ישר בהשתבח. הם לא צריכים לדלג, אומר מאטר, נו, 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 ישר בהשתבח. אם הילדים רואים שהאבא מגיע בקיבה סוס פרו, אז גם הסוסים האלה באים אז. הם לא יודעים משהו אחר. הם לא יודעים מה זה זמן התחלת תפילה. בשמעי זמן התחלת תפילה זה המלצה באלמה. המלצה. אם ילדים רואים את האבא, מוריד את התפילין צ'יק צ'אק. אומרים עלינו לשבח, הוא כבר יש לו יקיצה, יש לו יציקה. הוא מראה, לא רוצה ללכת כבר. את העלינו לשבח הוא כבר אומר בחוץ, הם כבר יגידו את ה18 גם כן בחוץ. חבל להם להיכנס ולצאת. הילדים רואים הכל, הם יורים יותר טוב ממה שאנחנו חושבים. אומרים חז"ל, אתה מתפלך, יצא ראש משמרת בילגה. אם ראש המשמרת משתהה מלבוא, אם כל המשמרת מאחרת, מה זה אומר? הילד רואה שבית המקדש זה לא חשוב, אפשר לאחר. אם בית המקדש לא חשוב, אז גם היהדות לא חשובה. הילד קולט הרבה יותר רחב ממה שאבא מלמד אותו. זה התירוץ הראשון. התירוץ השני שומע הגמרא, משמרת בילגה, שודה דיינוקה ושוקה עוד אבוה עוד אימי. אפשר להבין דבר כזה, ראש משמרת כהונה, כך מדבר על בית המקדש, כך מדבר על המזבח, קורא לו לוקוס לוקוס, זאב זאב. אומרים מהפרשים חס וחלילה, ראש משמרת כהונה לא דיבר על בית המקדש ולא אמר על המזבח לוקוס לוקוס. מה הוא כן אמר? ראש משמרת כהונה רק סיפר לילדים שלו איך נראית העבודה בבית המקדש. הוא סיפר להם איך נראה העבודה, יש שני אבות, שני צורות. אבא אחד חוזר הביתה אחרי שבוע, לא היה בבית, עבד בבית המקדש, חוזר הביתה, ברוך השם 12 ילדים מחכים לו, קופצים עליו, אבא איך היה בית המקדש? מה אני אגיד לכם? בית המקדש, אין לכם מושג. לא ראינו שינה לעינינו, אולי ישנתי 3 שעות בלילה, אולי שאבנו קדושה. מה להגיד לכם ילדים, בעזרת השם עוד מעט תהיו כהנים, תיכנסו לעבודה בבית המקדש, אין לכם מושג מה הולך בבית המקדש. הוא מתחיל לתאר להם בדחילו ורחימו מה נעשה עבודת הבוקר, איך נעשה הפיס, איך היו מקריבים את הקורבנות. הוא מספר להם בהתרגשות של קדושה, ספר לכם, הוא אומר, אתם יודעים מה היה היום? יום רביעי בשבוע הגיע בן אדם אחד עם 3 סמיטריילרים, כולם עם עגלים, נולדו לו השנה בכל הרפתות רק שלישיות. אמר, ריבונו של עולם, נתת לי שלישיות? אחד מכל שלישייה אני נותן לך. הגיע יום אחד בלי הודעה מוקדמת, 4 סמיטריילרים, עגלים, נפל במשמרת שלנו, בן פורת יוסף, כולם עולות, עבדנו בלי הפסקה. מה אני אגיד לכם, איזה התרגשות היה, 1,000 עגלים, בן פורת יוסף. יום חמישי היה 14 איש הביאו קורבנות תודה. קורבנות תודה, קורבן שלמים, מוכים אותו עם 40 לחמים, 4 הולך לכהנים, 36 מתחלק בקהל. אתם יודעים, הוא צריך לאכול את זה ביום אחד, צריך לגמור את זה. מה הוא עושה? כל אחד הביא אותו 3 אוטובוסים של חברים. למה? זה קורבן תודה, צריכים לספר לכולם. כמה אנשים באו, 30 אוטובוסים עם אנשים רק בשביל קורבן תודה. אנשים שרו, איזה ריקודים היה הדור הבוקר, אנשים הודו לקדוש ברוך הוא, שרו כל הזמן, יועידו להשם חסדו, מהבוקר עד הלילה, איזה שמחה הייתה. 4,000 קורבנות של יולדות היה לי השבוע. בן פורת יוסף, כמה ילדים נוספו לעם ישראל? ברוך השם, ברוך השם. מספר בהתרגשות, העיניים של הילדים יוצאים מאחורים. מתי כבר אני אזכה להיות כהן? יכול לבוא אותו כהן ממשמרת כהונה אחרת? חוזר הביתה אחרי שבוע, הילדים קופצים, אבא, איך היה? תעזבו אותי, תנו לנוח. תנו לנוח. מה קרה לך? אני בא מעבודה, מה אתם קופצים עליי? מה קרה? רק שבוע לא הייתי, מה חשבתם? הייתי בניו יורק? בית המקדש, מה? מה אתם קופצים עליי? אבא, ספר מה היה, שבוע לא היית פה. תן לקחת מקלחת, בינתיים תחתוך אבטיח קר. יופי. לוקח מקלחת, מכין לו אבטיח, ברוך השם. יוצא החוצה, ברוך השם, כהן, אבא, איך היה? תגידו, הגיע הדואר? תביאו הדואר.
אחרי שגומר לקבל את הדואר, קבל עצבים ממס הכנסה שלא קיבל החזר בביטוח לאומי, סוגר המכתבים, אומר, מה היה? מה נגרה מה היה? קורבנות מהבוקר עד הלילה. מה היה? מה יכול להיות? מה אתם חושבים? מה עושים שם? כל היום קורבנות. מהבוקר עד הלילה. כמה יולדות? איזה 4,000 יולדות עלינו בשבוע הזה. מה, כולם נפלו עלינו בדיוק בשבוע שלנו. מה אפשר לחלק את זה? פעם פה, פעם פה, כולם עלינו. איזה 40 מכוניות התהפכו השבוע. כל קורבן תודה נחתו אצלנו. כמה אוטובוסים באו, אנשים באו, כל היום רקדו, לא יכלנו רגע אחד להתרכז בו. אחד מבית חלקיה הביא 4 מסעיות עם עגלים. 1,000 עגלים, אתם יודעים מה זה 1,000 עגלים? קיבלתי התכווצות מרוב לשחוט. אתם יודעים מה זה, איזה עבודה קשה זאת. אין לכם מושג כמה קשה הדבר הזה. האמת, אומר האבא, אם היו שואלים אותי, סתם בן אדם, לא כל כך שפוי. 1,000 עולות? בשביל מה אתה מביא את זה? בשביל מה הבאת 1,000 עולות? לא חבל על הכסף? תיקח, נולדו לך, אתה רוצה להודות לקדוש ברוך הוא מצוין. קח לך 10 עגלים, תביא לבית המקדש, תקריב אותם קורבן. 990, קח אותם, תמכור אותם, קבל הכסף, תחזיק כולל. קח הכסף, תחלק את זה לחזדנומי. מה אתה מביא? בית המקדש, שוחטים, שורפים, שוחטים, שורפים. מה יש מזה? לא יותר חשוב, תיקח הכסף, תארוז אותם בחבילות, חלק את זה קמחא דפסחא? בשביל מה אתה מביא את זה? לשרוף את זה? בשביל מה? אומרים רבותינו, זה היסוד שמונח כאן, בלוקוס לוקוס, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? אב כהן לא אמר מילה כזאת לוקוס לוקוס. הכהן רק אמר לילדים, חבל על הכסף, אפשר לחלק את זה לחזדי נעמי. בשביל הילד שלו, המשפט הבא, זאב זאב, עד מתי אתה מחלם המונם של ישראל? רבותינו מלמדים אותנו, איך שאתה מתנהג, הילדים קולטים את זה. קולטים את זה בכל דבר. יש הורה, הולך לקנות עניבה, פרוצדורה. לוקח איתו את אשתו, ושני הילדים לראות אם מתאים העניבה לנוצה שעל הכובע. צוות שלם יוצא, צוות מוגבר של יועצים. בשעה 5 כולם נכנסים לאוטו, הולכים לקנות עניבה לחתונה של דודה דבורה. כל המשפחה בהיקון הולכים לקנות עניבה ממשי ב-100 שקל, יש מבטא עכשיו 2 ב-150. מי לא ילך לקנות אחד לחתונה ואחד לשבע ברכות? קונים. לא, זה לא מתאים, זה כן מתאים, זה כן מתאים, זה לא מתאים לכובע, מתאים לחליפה. אז יקנה חליפה אחרת, יקנה חולצה אחרת. דיונים שלמים מ-5 עד 7:30 הם חוזרים ברוך השם עם 2 עניבות. הילדים ברוך השם ראו שאבא שלהם, שיחיה עד 120 שנה, 2.5 שעות השקיע על עניבה. זה קרה בט"ו באב. ברוך השם חלפו להם 2 חודשים, בי"ג בחודש תשרי, ברוך השם הולכים לקנות 4 מינים. אבא, קנית 4 מינים, אומר, חכה, מה אתה ממהר? עכשיו 12 בצהריים, השוק סוגרים אותו ב-4. נבוא ב-4 לשוק, נקנה 4 מינים ב-10 שקל. לא לדאוג, מקסימום 20. אבל עניבה קנית 2 ב-150? אז לא כתוב בתורה, הוא לקטם לכם עניבה פרי עץ הדר וכפות מרים. לא כתוב בזה שיהיה הדר, וגם אם זה לא הדר, זה גם עובר בשלום. יש לך אפשרות לקנות פרי עץ הדר. הקדוש ברוך הוא אומר שיהיה מהודר. אז מה אתה קונה מהודר ב-16:00 ערב יונטב? אומר בו כל המשפחה, הוא לא מזמין לא את אשתו ולא 4 יועצים. הוא הולך לבד, אומר, הלו, תן לי הכל ארוז, 4 ב-10 תארוז עם הכל שלה בפנים, הכל הוא קונה ב-40 שקל. תארוז הכל, שיהיה הכל עם אשר. אדוני, עניבה גם קנית בקופסה? עניבה הוצאת, בדקת אם אני לא מתאים לזה. למה אתה קונה את רוב בקופסה? למה אתה קונה? ראה את זה מוץ. אז מה, אם אני כוח העניבה שראה אותו מוץ, אתה תלך עם זה? לא, עניבה אתה צריך לראות. אז למה את האתרוג צריך לראות מוץ ולא אתה? למה? תשמוך על מוץ, אני אמכור לך עניבות עם מוץ, עם פשטן בפנים. אתה תקנה את זה? לא תקנה. אז למה אתרוג אתה קונה ממוץ? יש לך שאלה, תלך למוץ, אבל תלך, תראה. כך איתך צוות של יועצים, 4 חברי כולל, עולים לטנדר, נוסעים לברדס, אומרים רבותיי, הולכים לקנות אתרוג, משקיעים בזה 8 שעות עבודה, מזיעים, חוזרים הביתה עם זיעה של מצווה, עשו משהו, הילדים רואים. לוקחים אותם לאפיית מצות, כבר בקיץ הולכים לקצור. לוקחים את כל הילדים, נוסעים שם לבית חלקיה, עולים על הקומביין, מלבישים כובעים, וכל הילדים, קצור, קצור, חגיגה.
כולם מזיעים, עובדים על זה, הולכים לאפות מצות, יש דעה של מצווה, לוקחים את הילדים, הם לא יודעים שום דבר. מי מאיתנו לא זוכר את ההורים שלנו שהיו מולכים בשר בבית, היו מולכים בשר, יום מליחת בשר, היה דממה בבית, היו הולכים שוחט בבוקר, שוחט התרנגולות, מביאים הביתה, פותחים שאלות, אנחנו בתור ילדים, אנחנו לרב, כשר, תרב. מישהו היום מהילדים יודע משהו מזה? שום דבר, הוא יודע שזה גודל בתוך ניילון, בברקול. הוא לא יודע שום דבר, הוא חושב ככה זה נולד. הוא אומר, הביצים זה רק ממשהו שהיה פעם, הוא לא יודע, יש מזל שיש תרנגולות וכפרות שיודעים שפעם זה הלך. מי יודע ממשהו היום? באים רבותינו ואומרים לנו, אם אתה רוצה להשריש לדורות הבאים, הדרך היחידה, יוסף חיבב את הארץ, היו בנותיו מחבבות את הארץ. אם נוכיח אנחנו חביבות של מצוות, אדם צריך לדעת שמשורש טוב לא יצא דבר רע. אם אדם עובד על עצמו שיהיה טוב בעבודת השם, הוא יוכיח לילדים שהוא טוב בעבודת השם. הילדים יראו כמה הוא זהיר בעניינים של ממון, יראו כמה הוא זהיר בכל מיני דברים. ממילא ברגע שהילדים יראו את זה, ההורים מקרינים את זה לילדים, אז גם ההורים ברגע שהם מקרינים מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו. ברגע שהאבא הולך בדרך הזאת, הבנים יבחרו באותה דרך. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנהיה מאלו שלא ניגע לריק ולא נלד לבהלה, ונזכה בעזר השם לראות בביאת כל צדק במהרה בימינו אמן.